ממשיכים בסלט פפאיה שלנו. אוקיי. מעולה. אז הכנתי כמעט את כל הפרודוקטים. אז הכנתי כמעט את כל הפרודוקטים לסלט פפאיה, נתחיל לעבוד. נשאר להכין עוד את הפפאיה עצמה. אז בדרך כלל פפאיה אחת מספיקה, אבל מכיוון שהפפאיות האלה מאוד קטנות, אז אני אקח שתי פפאיות. חשוב לראות שהפפאיה ירוקה ולא מתחילה להפשיל. כפי שציינתי מקודם, אם הפפאיה הייתה ארוכה ולא עגולה כמו זאת, אז הייתי בשנייה כבר מסיים לקלף אותה ובשנייה כבר עושה את האטריות פפאיה. אז פפאיה ירוקה, יש בה פפאין, שזו המולקולה של החומרים השניוניים שנמצאים בפפאיה. בכל צמח, כמעט בכל הצמחים בעולם יש חומרים ראשוניים וחומרים שניוניים. חומרים ראשוניים זה היסודות שמרכיבים את הפרי, ויטמינים, חלבונים, פחמימות וכל הדברים שיש בכל צמח, סוכרים. וחומרים שניוניים זה חומרים ייחודיים לכל צמח בעצמו. בפפאיה זה הפפאין. כולם מכירים את הקנאביס, שזה כל הקנאבינואידים, THC ו-CBD, וזה כל מיני חומרים שאנחנו כבני אדם משתמשים בזה. במקרה הזה הפפאיה מגנה על עצמה באמצעות הפפאין, ובשבילנו זה נותן כל מיני יתרונות. יש הרבה מחקרים על הפפאין הזה שיש בו חומרים אנטי-בקטריאליים, נוגדי חמצון, נגד פטריות. ככל שהפפאיה מבשילה יותר, אז הפפאין, הכמות שלו יורדת בפרי. אחת הסיבות שאוכלים את הפפאיה הירוקה, וזה מאוד בריא. זאת פפאיה אדומה. הבפנים שלה אפשר לראות שהוא כבר על גבול האדום, הפפאין נוזל, המיץ שבפנים.
אצלי כל החומר האורגני שהולך מהמטבח הולך ישר לקומפוסטר, מפיק משם קומפוסט לכל המשק. פשוט אני עושה הרמת חומר אורגני והקומפוסט מכין את עצמו לבד. אוקיי, כל הפרודוקטים מוכנים, נשאר לי רק להכין את ה... אז כפי שאמרתי, כל הפרודוקטים מוכנים, נשאר רק להכין את האטריות, איטריות פפאיה, אני קורא לזה. אז כל החומרים מוכנים, נשאר לי רק להכין את האטריות פפאיה. פשוט עם המכשיר הזה, 100 בת ו-10 שקלים בתאילנד, מכינים פשוט אטריות. רצועות דקות. בתאילנד הם החבר'ה שממש מקצוענים, פשוט עושים ככה עם הסכין, טק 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 טק, ואז חותכים ככה, ותוך שנייה יש להם פפאיה מפולפת. אני לא הגעתי לרמה שלהם עדיין, פשוט עם המכשיר הזה במשך כמה דקות. עוד פעם, זה החלום שלי, פפאיה תאילנדית ארוכה, שבחצי דקה אני עושה הרמה שייקח לי עכשיו 5 דקות להכין. מגיע לחור של הגרעינים ועוצר, כמובן שאני לא שם גרעינים בפנים. אם היא מתחילה להדים אז אני גם לא אוהב את זה, כי זה כבר מתחיל להיות מתוק, ולסלט הזה יש טיבול משלו, וכל הפואנטה שהפפאיה ירוקה לגמרי ופפאיה ממש לא אמורה להיות בשלה. סיימנו.
טוב, סיימנו לקלף את הפפאיה, לעשות ממנה אטריות. עכשיו, ברוב תאילנד, ממה שאני הכרתי, לא נהוג לשים גזר. יותר במקומות של תיירים כן נוהגים לעשות את זה. אבל פגשתי המון וריאציות של סלטי פפאיה, חלק עם ננה, חלק עם מנטה, חלק עם סרטנים. כל אחד אוהב לעשות את הוורסיה שלו. חלק עם ביצים, חלק בלי ביצים. מה שמשותף לכולם זה הרוטב, עם הרוטב דגים, והפפאיה הירוקה כמובן. חלק עושים את זה מתוק, חלק עושים את זה בלי סוכר בכלל. עשרות וריאציות שאני פגשתי. אני אוהב ככה טיפה בשביל הצבע איזה גזר אחד. נותן כזה גוון מגניב. ראיתי כאלה עושים עם נבטים אפילו. שזה די דומה לאטריות פפאיה, אבל כל אחד לטעמו. אוקיי, אז קצת גזר ככה בשביל הצבע. ערבב את זה. יותר קל לערבב בחוץ מאשר במכתש. במכתש הדברים יותר דחוסים. נשים בקערה ונכין את הרוטב. טוב, נעבור לרוטב. אז רוב העבודה מתבצעת בתוך המכתש הזה. ידית מעץ, מכתש מחרס. שונה מהמכתשים של קטישת שקדים ודברים כאלה, כי הוא פשוט יישבר, לא אמורים לתת בזה מכות חזקות. מתחילים מהחריף והשום. זה דורש את הקטישה הכי חזקה. אני שם חצי ראש שום, מפנק. וצ'ילי כל אחד שם לפי רמת החריפות שהוא אוהב, אני אוהב את זה ממש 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 חריף. אני שם אותם שלמים, יש לי אספקה כמעט כל השנה, יש זנים שונים שאני מקבל כל השנה. זה הצ'ילי התאילנדי הארוך, יש לי אותו בערך 8 חודשים בשנה, אולי אפילו 9, וגם יש לי יבשים. שם אותם שלמים, יש לי פה בערך 10, גם ירוקים גם אדומים. וזה החלק המסוכן אני אומר. זה ממש יכול לעשות קביעה ולהשפריץ לעיניים, צריך נורא להיזהר עם זה. מקומות מסוימים בתאילנד הם אפילו עושים את זה עם משקפי מגן. הקטישה מוציאה את הטעם מכל הפרודוקטים וגם מקטינה את הגודל שלהם, הגודל הנפחי. יש איזה לגודל שיהיה נחמד. זה הגודל. וזהו, מפה ממשיכים המוצרים היותר עדינים. סוכר. אז כמובן כל אחד לפי טעמו. אני שם על... מה שיש פה זה בערך 3 מנות. שם בערך 2.5 כפות. יש סוכר מיוחד שאני מזמין מתאילנד או בכל מיני חנויות טבע, סוכר קוקוס או זה איזשהו זן של דקל. כרגע נגמר לי, אבל בכל חנות טבע יש סוכר
קוקוס, סוכר לבן עושה אחלה עבודה. מיץ לימון כמובן, זה אחד הטעמים הכי חזקים שיש בסלט הזה, את החמיצות. בתאילנד הם עושים כמובן מליימים, לא פגשתי לימונים בכל תאילנד, זה הכל ליימים. שניים שלושה ליימים זה מעולה, גם לימון הולך, גם הלימקואט הוא בסדר. לי בבוסטן יש בערך שישה עצי לימון. כל הפואנטה היא ליצור רצף כל השנה. לימון זה אחד המצרכים שאתה צריך כמעט בכל מטבח, בכל עונות השנה, מלשתות אותו סחוט כלימונדה או טרי, ולהמון המון תבשילים וטחינה וסלט פופאיה כמובן שאני צריך כל השנה לעשות. אז אני מגדל כמה זני לימונים כדי שיהיה לי רצף כל השנה. הליים הוא הראשון שנותן לי, אחרי זה הלימקואטים הקטנים, ובסוף לימון יוריקה הרגיל, הצהוב שכולם מכירים, נותן אחרון, ויש לי רצף כמעט של חצי שנה עם לימונים על העץ. אוקיי, בערך 100 מיל, ולשים גם את הפולפ. מיץ לימון. אחד המרכיבים החשובים ברוטב. אוקיי, תמרינדי. זה צמח שאני מגדל, זאת משחת תמרינדי. בערך חצי כפית. טעם חמוץ כמו לימון, טעם ייחודי. ניתן גם למצוא בכל חנות טבע בישראל. לימדו אותי איך להכין את הדבר הזה. אני לא הולך להכין את זה כרגע. צריך גם את הפירות של התמרינדי, ממש לבשל אותו כמה שעות, ואז לחלוט אותו. את הרוטב אפשר להכין, אנחנו עוד מעט נקטוש אותו, אבל אפשר להכין אותו עם בוטנים כלואים או סקיפי. שם חצי כפית, ממש ממש מעט, טיפה טעם של בוטנים. והכי חשוב זה הרוטב דגים שאי אפשר בלעדיו. זה רוטב דגים כשר דרך אגב, אבל יש כאלה על בסיס סרטני ועל בסיס תמלונים למיניהם. בערך שתי כפות, צריך להיזהר כי זה נורא נורא מלוח, זה בעיקר נותן מליחות וטעם כזה של דגים, אז לא להתפרע כי זה יכול להרוס מנה שלמה. כמה עגבניות ומעט שועית לקטישה הראשונה, מאוד מאוד חשוב. עוד מעט נראה מה זה הקטישה. כמובן השועית האילנדית הארוכה, שהיא חוויה בפני עצמה, אוכלים אותה ירוקה וטריה. אז זה נכנס לקטישה הראשונית, משהו כמו 5-6 עגבניות. אני פחות אוהב הרבה עגבניות, אבל זה זן של עגבניות שרי שהוא כמעט ולא חמוץ, הוא נורא מתוק, זה בסדר. וזהו, נמשיך ל... עדיין אנחנו בקטישה, הכף הזאת נורא חשובה, כי מתחיל להיות פה עמוס, והכף עוזרת עם כל העניינים. עכשיו יש פה את השילוב של שום, לימון, צ'ילי ועגבניה, שזה ארבעה מרכיבים עם תכונות מאוד מאוד צורבות, חומציות, אז נורא נורא צריך להיזהר, זה ממש יכול לעשות קביעות על האור, ובטח ובטח שבעיניים.
אחד המוצרים המגניבים בסלט פפאיה זה חציל תאילנדי, זה חציל עגול שחותכים אותו בצורת פרוסות או קוביות וקוטשים אותו בשלב הראשוני. שום דבר בישראל לא דומה לטעם שלו, והוא כמו עגבניה ירוקה או משהו כזה. מאוד מוסיף, עוד בשלבי גידול אצלי. זה השלב שממש צריך להיזהר שזה לא ישפריץ לעין, כי זה פשוט אסון. יש רעשי רקע ברקע. כן, אלוני? אתה רוצה איתום? כן. זה חריף. חריף? חריף. איך לישון? איתום. לא, זה חריף. רוצה איתום? כן. כן? איתום. זה ממש חריף, אלוני. זה האי הגדול. זה? אז לך לישון. לך לישון. פלפל. פלפל. אתה רוצה לראות? בוא תראה. הרוטב שלנו מוכן ואפשר לשים את הפרודוקטים הסופיים שכבר לא קודשים אותם, עוד שווית ועגבניה, אז עוד קצת שווית שלא תהיה קטושה. מבחינתי שווית תאילנדית זה חובה בסלט פפאיה. ועוד קצת עגבניות, גם אותם אני כבר לא קוטש. נכין לי כבר את הכוסברה לקינוח מלמעלה. אפשר לנקות קצת את הגבעולים, למרות שאפשר לאכול הכל, אני אוהב הכל, אבל... הכל. הכל, נכון. הכל, לא במה. נכין לי פה את הכוסברה כבר, לסוף. מה זה? ו... מה זה? זה סקיפי, אלוני. זה בוטנים. ומתחילים עם הפפאיה. פפאיה. מה? פפאיה. פפאיה? כן. אתה רוצה פפאיה? כך. טעים. אוקיי, פפאיה. שמים חופן ראשון. כל הסיפור הזה של המכתש, שאוכלים איזה טרי, אז הפפאיה היא בוסר, היא קשה. הרוטב מלא טעמים, וכדי להחדיר את הרוטב לתוך הסלט, פשוט קודשים את זה. כמובן בזהירות. סיבוב שני. פפאיה. פפאיה, טעים? רוצה עוד? כן. בבקשה. פפאיה לאלוני. טעים. טעים. חריף. חריף מאוד. מאוד. ככה זה השלב ההתחלתי, זה מלא רוטב בהתחלה, ולאט לאט הרוטב מדלל כי אני מוסיף עוד פפאיה. עוד? וואי וואי וואי, תשאיר לי משהו, לא ניקח בבקשה, אבל תילס. לילוס, לילוס, כל הכבוד. אוקיי, מרבבים.
כפי שאמרתי, קצת קשה להרבה בפנים, בשביל זה יש לנו את הכף ואת המכתש. מערבבים, הופכים, הכל נהיה מקשה אחת. סיבוב נוסף. וטוקטוק, זה טוקטוק מתאילנד. אוקיי, שמנו את כל הפופאיה, אפשר כבר לשים את הכוסברה. טוקטוק. זה השלב שהכי קשה להרבב, אבל לאט לאט. מושלם, למי שאוהב את הרוטב דגים, מי שלא אוהב רוטב דגים, שלא ייגע בזה, שלא יתקרב לזה. זה ריח שהוא מאוד אופייני למטבח האילנדי, ומי שלא אוהב, לא יכול, באמת, זה אסון בשבילו. מי שאוהב, זה חוויה מטורפת. בודדות לצערי המסעדות שמכינות סלט אותנטי, ולא מתחכמות ולא סנחניות. עושות את זה ממש עם הפרודוקטים כמו בתאילנד, חריף, חמוץ, מתוק, טרי. חשוב שהכל פה יהיה טרי גם. וזהו, יש לנו מנה מוכנה. עכשיו, כפי שאמרתי, סלט פפאיה זה בסיס לכל ארוחה. מבחינתי זה הירק עם הוויטמינים, חלבון, אני אוכל איזה דג, בשר, עוף, פת כפר, וכמובן אורז. לא אהבת חיה, אבל חובה לאכול איזה סלט פפאיה, אורז ואיזשהו חלבון. המנה התאילנדית המושלמת. צלחת קטנה. אתה רוצה עוד פפאיה? לא, זה כבר חריף. לוקחים איזה מנה קטנה ויפה, בזהירות. מצלחתים. כמובן קצת רוטב מלמטה. מושלם, חריף, מתוק, חמוץ. חמוץ, טעם נדיר. וכמובן בוטנים מלמעלה ושרימפסונים. מצרך שמאוד קשה להשיג בישראל. שרימפסונים בגודל סנטימטר. סלט פפאיה, אמיתי מהגינה. מושלם. תודה רבה. וניפגש במתכון הבא. פפא. תגיד ביי ביי. ביי ביי. ביי ביי.